צהריים טובים וברוכים הבאים ליום העיון בנושא הציונות הדתית ובהוקרה למפעלו של הרב דוקטור זרח ורפטיג, איש הציונות הדתית, מראשי המזרחי והמפד"ל וממייסדי אוניברסיטת בר אילן. יום העיון הזה נערך ביוזמתם ובעידודם של כמה וכמה אנשים חשובים, בראשם נמנית נשיא האוניברסיטה פרופסור משה קווה, שאף יכבד אותנו בדבריו בקרוב, מר פנחס שפילמן, איש הציונות הדתית, איש אוניברסיטת בר אילן, שהוא הדוחף, היוזם והמעודד של כל המפגש הזה כולו. כמובן, המכון הגבוה לתורה ובראשו הרב שבתאי הכהן רפפורט, שכולם יחדיו אמונים על הקרן על שם משפחת קירשנבאום, שתומכת בפעילות, במחקר ובתוכניות העשרה בציונות הדתית, ושנותנת חסות ליום העיון הזה. נודה בהזדמנות זו גם לידידנו אליהו פלדמן, שהנעים את האווירה בנגינה. אנחנו נמצאים כאן ביום עיון שכותרתו מעיירה למדינה. המעבר הזה מעיירה למדינה הוא מעבר שתומן בחובו משמעויות רבות ביותר. התורה אומרת, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. רש"י מביא בשם המדרש הערה חשובה, לא יהיה לך בביתך. מה זה לא יהיה לך בביתך? אם זה בלשון ציווי, אסור. לא יהיה לך בביתך, אומר רש"י, ואם יהיה לך, לא יהיה לך דבר. מנגד, אבן שלמה וצדק יהיה לך, אם יהיה לך אבן שלמה וצדק, יהיה לך הרבה. רבים מסתפקים בזה ורואים בדברים הללו הנחיה לנהוג בהגינות וביושר במסע ומתן של כל אחד ואחד, בחנות שאותה הוא מנהל, בדיווחי המס שהוא מעביר הלאה, ובכל עניינים שבין אדם לחברו. עם זאת, כדאי לציין שהכתוב הזה עצמו צריך להיקרא בהקשרו. מיד אחרי שהתורה מכנה את ההתנהגות הזו כתועבה, מובא זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. עוד קודם לכן, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. הווה אומר, התנהגות של איפה ואיפה איננה רק מסוכנת כמובילה לשחיתות נפשית אישית של האדם. לא מדובר רק בבעיה של בן אדם אל מול החברה שבה הוא חי, אל מול הקהילה שבה הוא חי, מדובר בבעיה בקנה מידה לאומי. הסכנה המגולמת בכך שבן אדם ינהג בחוסר יושר היא התפוררות החברה. התפוררות החברה מסוכנת בכל חברה באשר היא ובכל קהילה ובכל מדינה באשר היא. קל וחומר בן בנו של קל וחומר, כאשר אנחנו מדברים על הקמתה של מדינה יהודית בארץ ישראל, מדינה שאמורה להיות מושתתת על אדני היושר והאמת וגם על אדני מוסר התורה, ויושר שהקדוש ברוך הוא מצווה עליו, על השראת שכינה ועל קדושה. ממילא, חס ושלום, בהיעדר הגורמים המתבקשים לטובת השראת שכינה ראויה, עתידה של המדינה לוט בערפל. אנחנו כאמור נקדיש את היום הזה באופן עקיף למורשתו של הרב דוקטור זרח ורפטיג, מי שהיה אחד מגדולי האבות המייסדים של הציונות הדתית במדינת ישראל, ומי שניקיון הכפיים שלו גם כן היה ידוע לא פחות מאשר מפעלו שלו כשלעצמו. אכן, הדוברים כולם יקדישו איש איש את דבריו לזוויות שונות של היושר הציבורי, של ניקיון הכפיים, של המאבק בכל מיני תופעות שונות ומשונות של שחיתות שמפוררות את החברה ומסכנות את קיומנו כאן כמדינה וכמדינה יהודית וכמדינה יהודית שגורמים רבים בתוכה שואפים לראות במודל של השראת שכינה. אני מתכבד להזמין את ראשון הדוברים, פרופסור משה קווה, נשיא אוניברסיטת בר אילן, לשאת את דבריו. כבוד הרב רפפורט, רבנים, חברי פרופסור שפרבר, מוריי ורבותיי, אני רואה פה הרבה, או רובם, אנשי המכון הגבוה לתורה. אני נמצא פה על תקן של אחד שהיה לו זכות לעבוד עם דוקטור ורפטיג, שלא הרשה לי לקרוא לו זרח.
הוא רצה שאני אקרא לו זרח, אבל הוא הקפיד לקרוא לי פרופסור קבל, זה היה אחד הרגעים תמיד המביכים, ולא הייתי מסוגל להגיד זרח, והוא רצה שאני אקרא לו זרח, וכך הוא קרא לכל ספריו, זרח ראשון, השני וכולי. ואני רוצה לומר כמה דברים על דוקטור זרח ורהפטיג, זכר צדיק לברכה, באוניברסיטת בר אילן. הוא היה בין הראשונים שהיו כאן באוניברסיטה, שהיו בין בוניה, מעצביה. באוניברסיטת בר אילן באמת הייתה בנשמתו, והוא ראה בה את הגשמת הציונות הדתית בחלק החיובי, לא כממשיכה של המפד"ל, אלא שהיא גוף מיוחד, ובכל השיחות עלה שזאת הזדמנות שאוניברסיטת בר אילן תעשה שונה מאשר מפלגות מסוימות וכו'. יתרה מזאת, באמת, הרוחב היריעה, אם אני יכול לומר קצת, היה פרופורציונלי הפוך לגובהו. זה פשוט מדהים. אין נושא שלא היה לו עומק, אמירה והסתכלות מאוד מיוחדת. אולי האמירה המכוננת ביותר ששמעתי ממנו, שציטטתי משמו הרבה, היה מה שאנחנו אומרים כל פעם בתחנון, שזה באמת זרח ורהפטיג, עבר, הווה ועתיד, ועם ישראל. הוא אמר, שומר ישראל, שמור שארית ישראל, ועל יובד ישראל אומרים שמע ישראל. הוא אומר, מי שמסתכל בזה, אלה המרכיבים של עם ישראל. שומר ישראל, צריך להבין שיש ריבון עולם, שהוא שומר ישראל, שזה הבסיס. הוא צריך להבין שעם ישראל עבר המון תלאות בעולם. כן, דוקטור ורהפטיג, שדודי, זכר צדיק לברכה, מנשה כבב, הוא הציל אותו דרך סוגיארה, הוא ברח לשנחאי. אז המסלול הזה של לקחת יחד עם סוגיארה ולשנות כדי להציל את שארית ישראל מאותה שואה נוראה, זה היה הוא. ומי שהולך לוילנה ורואה את המפעל של המוזיאון שהקימו על שם סוגיארה, היה באמת ראוי שזה יקרה על שם שניהם, כי זה היה חיבור מאוד מיוחד, להציל את פליטת השארית של עם ישראל עם איזושהי הקרבה מאוד מיוחדת. הוא הציל רבים. בעל יובד ישראל, זה לא דבר פשוט. אנחנו נמצאים בתקופה לגמרי לא פשוטה, איומים לא קונבנציונליים על מדינת ישראל. אנחנו קוראים על זה כל פעם, שומעים על זה ולאט לאט מתרגלים, אבל שמור שארית עם ישראל, זה, שומרים את זה, צריכים להבין שזו אמירה לא כל כך פשוטה, וזאת בקשה מאוד מאוד רצינית. אומרים שמע ישראל, זה לא מספיק. החיבור שלנו לשומר ישראל זה דרך שמע ישראל, שזאת האמירה המיוחדת במיוחד. ומי שהיה איתו בביקורים בפולין, במחנות ההשמדה, והדרך שהוא שר, שומר ישראל, שמור שארית עם ישראל, עם כל הנוער של הציונות הדתית, אין אחד שנשאר לו עם עיניים לא דומעות באותו מהלך. איש מיוחד. גם איש אמיתי. נשיא אוניברסיטה הוא טיפה עסוק. אז כל פעם שהיה כותב, אני זוכר שזה היה זרח חמישי או השישי, אני כבר לא זוכר, אז הוא שאל אותי, משה, איך הספר? אמרתי, ספר טוב, אומר, סימן שלא קראת. תגיד לי, איזה עמוד לא מוצא חן בעיניך? אני הבנתי, כשאני מקבל ספר מדוקטור ורהפטיג, לפני שאני מעיז בכלל לדבר עליו, אם אני לא קורא אותו לאור ולרוחב, אסור לי בכלל להגיד איזושהי מילה שהיא, וככה היה. הוא אומר, תראה, את זה כתבתי, אבל ליבי איננו שלם. זה כתוב ככה וזה כתוב ככה. זה מעבר ליושר, אלא גם התלבטויות. רבותיי, הייתה לי שעה קבועה בשבוע, שעה וחצי, עם דוקטור זרח ורהפטיג. זה היה כמו להיפגש עם ממש גדול, ממש גדול. בכל נושא שהייתי מתייעץ איתו, היית מקבל תשובה אמיתית לחלוטין, שהיא מנותקת מכל דבר. והנושא שהוא רצה, ובעקבות האמירות שלו,
אחר דוקטור, נמצא פה פרופסור שפרכר, שהוא נתן שיעור בפקולטה למדעי הטבע. אני קמתי אחר כך שיעור במחלקה לפיזיקה, אחר כך הגיע למכון הרב וייזר, שהיה מגיד שיעור אצלנו 17 שנה. זה היה השראה של דוקטור ורפטיק, שהחלום שלו, שכל מחלקה באוניברסיטה יהיה לה שיעור קבוע, ואולי זו הזדמנות לזכרו שמדברים על העבר. אני חושב שבחורי המכון, תסלחו לי, אם לא באתי מוכן, זה בא לי ספונטנית, אני חושב שאני כנשיא אוניברסיטה יכול לחבר אתכם עם כל מחלקה באוניברסיטה. אני מדבר, אפשר לייצר שעה קבועה, אם זה קשה לאנשים, תמיד יהיה מישהו. רבותיי, אני רוצה לומר 17 שנה, אז עוד לא נסעתי לחוץ לארץ הרבה, אלא היו הדברים המכוננים של חיי. כן, ידעתי, יש לי משהו קבוע, וזה וכן הלאה, הרב וייזר הגיע, אני מוכרח לומר, הגיע פרופסור שפרכר יום אחד, כדי לבדוק את השיעור אם הוא קשר להיות במכון הגבוה לתורה. זאת אומרת, הכל לגיטימי והכל בסדר, אבל אז אני אומר, אתם יכולים לתרום הרבה לאנשים שעוסקים במדע, והחיבור שלהם לשמע ישראל, לנשמתה של האומה, על ידי העברת שיעור, אני חושב שזה דבר רציני. אני רציתי לקרוא השנה גם כן לרב רפפורט, אני מוכן שיהיה בקומה שלי, קומת הנשיא נקרא לה ככה, שגם כן יש שום כוון, לא מבטיח שאני אגיע תמיד, אבל אני חושב שזה סמל של קביעות של החיבור הנכון. אז דוקטור ורפטיק, זה לא רעיון שלי, זה היה באמת נותן לו הרבה. האדם שלקח וחשב איזה סידור צריך, מדינת ישראל, רבותיי, מה, תדברו על זה, וכולי. כל מה שהוא נגע נהפך למפעל מחבר. מפעל מחבר. ואני אומר שוב, החלום שלו, ובעידודו שהייתי נשיא, השבעה חברי סגל שהגיעו, אני לא רואה אותם כאן, לפקולטה למשפטים, זה היה יום ולילה, משה, מה עם המשפט העברי? מה עם המשפט העברי? כשהוא שמע שהבאנו את הבחור הצעיר, שהבאתי אותו לפגישה עם דוקטור ורפטיק הראשון, ראיתי את איך עיניו קרנו מנחת, כן, באמת, תלמיד חכם ענק, אני לא רוצה להתחיל להגיד, יש שבעה כאלה שם, שבעה מאורות, שזה באמת היה משהו יוצר מן הכלל. בתוך כל המהלכים שלו, הרבים, בתרומתו הרבה באוניברסיטה, יעקב נאמן, ידידי היקר, הגיע להיות יושב ראש בברכתו של דוקטור ורפטיק. אני לא אספר איך זה נוצר, אבל זה בן אדם שדאג להמשכיות ודאג לכל דבר ודבר. אני מוכר באותו יום זיכרון, בכל אופן לעשות וידוי קטן, דבר אחד לא שמעתי בקולו. והוא עודד אותי רבות, וזה ללכת לפוליטיקה. והתכונות שהוא רצה, אני חושב שלא התאימו. אתה לא יכול ללכת לשם בלי טיפה מדי פעם, לעבור על ההקדמה היפה שלך. זה קשה, ובכל אופן, היום אני רואה, לא שאני טעיתי, אתם בטח שמעתם, כמעט בכל הזדמנות שאני מדבר עם סטודנטים, אני אומר, הטובים ביותר, כמו שדוקטור ורפטיק אמר, והישרים ביותר, חייבים ללכת לשם. שם נעשים המעשים הגדולים, שם נעשים ההחלטות הגדולות, ולכן אני חושב שבאמת הרעיון שלא היה שהחיבור של יהדות, דמוקרטיה ויהדות ביחד, יהיה על ידי אנשים שהדברים האלה מחוברים אצלם, שדווקא יהיו שם. אני בוודאי, כל אחד יש לו את הדוקטור ורפטיק שלו, אבל בעיניי הוא הצטייר כל החיים, ואמרתי זה גם לבנו. הייתי מדי פעם עולה לירושלים, היה לי הרבה ויכוחים עם שרי האוצר למיניהם, והייתי נכנס לביתו, רואים יהודי, היה מעל גיל 90, יושב עם זכוכית מגדלת, ולומד תלמוד עם כל המפרשים. זה, אין דרך מאשר להגיד הדרת כבוד, והתפעלות, התפעלות על אותה דמות שישבה, ומה היא לא עשתה? אני לא חושב, כמעט לא היה תפקיד שלא היה בו שר, לא היה תפקיד שלא עזר ולא עשה, והציל נפשות והכל, אבל ראה את תכלית חייו בלמידה הזאת. וזה דמות מארצת,
שצריכים להעלות אותה ולחכות אותה ולהבין שיש מעטים בדורנו שהיו ועשו כל כך הרבה ותמיד בצניעות. אף פעם לא שמעתי אותו מרים את קולו או מתגאה על מה שהוא עשה. הכל היה צריך ללמוד מדרך אגב וכן הלאה. לכן אני אומר, ראוי הוא, ובאמת ראוי שיהיה באמת יום זיכרון לכבודו. ובאמת, אני חושב, זכתה אוניברסיטת בר אילן, שענק ברוחו, כמו דוקטור זרח ורהפטיג, זכר צדיק לברכה, היה בתוכנו, השפיע עלינו, ואם יש לנו פה ושם קלקולים, שבאמת רוחו ומחשבותיו יכניסו אותנו לתלם הנכון. תודה רבה לפרופסור קווי על הדברים. באמת בהמשך לדבריו, זכתה אוניברסיטה ויש בה לא מעט אנשים שהשכילו לשלב בין חוכמה לתורה, וגם יושבים איתנו כאן הרב פרופסור שפרבר, נשיא המכון הגבוה לתורה, ופרופסור שפרכר, וגם בנו של דוקטור זרח ורהפטיג, הרב דוקטור איתמר ורהפטיג, ואנחנו מתכבדים בנוכחותכם. אני רוצה להזמין את ראשון הדוברים ביום העיון, דוקטור חנן רפפורט, לשאת את דבריו. דוקטור רפפורט, שהוא במקצועו פסיכולוג וחוקר פסיכולוגיה, אבל אני חושב שאחד הדברים שהביאו אותו לכאן זה דווקא, לאו דווקא, הכשרתו הפסיכולוגית, הגם שכבודה במקומה מונח ואנחנו נשמע עליה בהקדם, אלא לא פחות חשוב מזה, מלחמתו האישית, עוד כסטודנט, מלחמה שבמידה רבה לפי מיטב הבנתי גם פגעה קלות או קשות בקידומו וביכולת שלו להשתלב בעולם המחקר, מלחמתו העקובה מדם בשחיתות ובמנהל התקין, ובמלחמה למען המנהל התקין במדינת ישראל, מלחמה שאני מעריך שנשמע להפרטים עוד מעט. דוקטור רפפורט שימש במשך שנים כמנהל וגם מנהל מדעי של מכון סול, והוא במידה רבה אחד ממעצבי התחום של גם חקר הפסיכולוגיה וגם של הדרישה למנהל תקין במדינת ישראל, ונשמח כולנו לשמוע את דבריו. תודה רבה. אני הקטון באלפי ישראל, זה מאוד מאוד אותי בכלל. איך נאמר, אמרה שרה, אחרי בלוקי הייתה לי עדנה. אני בן 82, והנה צדקה עשו עמי הרב שרקי רפפורט והרב בגנור, אמרו, בוא תדבר איתנו בענייני דיומה. מי ששואל, בימים ההם הרחוקים ישבו זקני העיר ושער העיר. היום מי בכלל שומע לחטיארים זקנים, זה בכלל לא נחשב, זה שום דבר לא. אבל באמת, אני חושב שאגב, הכותרת שניתנה במסגרת ההזמנה בדבריי איננה נכונה. היא בכלל מסתירה את העבר האפל שלי, כמו שאמר כבר כבוד היושב הראש, לצערי אינני יודע את שמך. איך? צחי. צחי, נעים מאוד. האמת היא שהיה פעם דבר שנקרא שורת המתנדבים. כל האנשים שהיו חברים במחתרות השונות לפני קום המדינה, יודעים ומכירים את הזמן עבור. אז אני הייתי חבר במחתרת הגדולה שלא נרדפה ההגנה, ותמיד כמו בכל מחתרת יש אנשים שהם פול טיים ג'וב כמו שאומרים, ויש כאלה שהם באים להתאמן, לעשות פעולות וכדומה וכדומה. אז זכיתי והייתי בפול טיים ג'וב, ושמי היה לא חנן רפפורט אלא צבי נחמני, ואחר כך הגיעה המדינה ואיש לא אלוהי ישראל כמו שנאמר. ודאי יש לנו משרד העבודה ויש לנו משרד הקליטה ויש לנו משרד הביטחון, לכל דבר יש משרד, ויש 700 אלף עולים תוך שנתיים מגיעים לארץ, דבר שעוד לא קרה בהיסטוריה האנושית של שום עם ומדינה. זאת אומרת שתוך שנתיים וחצי מוכפלת האוכלוסייה המקורית פי שניים. כאשר אם תזכרו, תנסו להיזכר, כשהייתה, היו אנשי הסירות שברחו מקסטרו ומדינת אמריקה,
United States of America היא מדינה גדולה, מלאה במשאבים, במים, בשטחים, וכדומה וכדומה. והנה באמצעות הסירות הגיעו אל מסגרתה, אל מסגרת United States of America הגדולה, 50,000 איש. והקהל והמדינה לעשו, ויסודות המחשבה נעלמו. איך אנחנו נקלוט 50,000 איש? זכרו, בימים ההם הייתה אמריקה בערך 120 מיליון איש, 50,000 באופן יחסי לדבר, והנה מדינת ישראל קלטה 100% של האוכלוסייה המקורית שלה. ולא זאת, אלא עשתה את זה במצב שבו למדינה אין משאבים, ואין כספים, ואין קרקע, ואין מים, ואין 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 ואין. מעשה שלא נשמע כדוגמתו בהיסטוריה. אנחנו, היות והיה כל אחד אחרי המלחמה, איש לאורו ישראל, אחד בדברים שמעניינים אותו. הנה ייצור שניים, אחד ששמו בתחום עצמי, הולכו לכולם, אני רואה את ייחוד השער הזה, ותביא למשפטים שהיה מזכיר פסי בפרישי הבית, ואחד הקטן באופן ישראל עומד בפרישן, כמה מהפופות, גם כחבר במה, ובחרנו בלי ידיעה את השם אנחנו. רק שנתיים אחרי כן פנה אליי מישהו ושאל, אתה יודע מה היה העיתון שהרצל ערך, עיתון הסטודנטים בווינה שהרצל ערך? לא, הנה אני יודע. הוא אומר, ויר, אנחנו, זה היה שם עיתון הסטודנטים היהודיים בווינה של הרצל, אבל אנחנו לא הלכנו אחרי גדולים כמוהו, פשוט במקרה זה קרה. והנה מגיע החורף הקשה של בין 50 ל-51, מים קר ביותר, מים זרמו בשצף קצף, והמעברות שהוכנו אז למען קליטה עצומה כזאת של קהל רב בירושלים, הייתה מעברת תלפיות שהניחו אותה בעמק הדרומי של ירושלים למטה. וירושלים גבעות והרים לה, וכל המים זרמו למטה. וכל המים נכנסו לאותם בדונים עשויים מיוטה ועץ, או קצת פחים של קירות פחים וכיסויי פחים. אני חושב שכאן מתאימה, מתאים הפסוק היחיד שכאן נכון הוא, ותעל שבעתם, אני רק אוסיף, של העולים השמיים. אז היה לא יאומן. ואנחנו מפייניקים, יקימה עצני וחנן ואפופו, וחשבנו שלא ייתכן, נכון שיש מדינה, נכון שישנם משרדים, אבל היינו מורגלים מלפני קום המדינה להתנדב לטובת הכלל בכל דבר. אז קראנו לחברי תא הסטודנטים של מפאי, לבוא לעזור, חיפשנו מאדירים ומקושים, והלכנו לחפור תעלות, שהמים ירדו מהפחונים והבדונים המסכנים והרטובים. עשינו כך. תוך הדברים האלה, דבר שלא התעניינו בו קודם מלבד, ידיעה גדולה, רגע, בסדר? את שומעים אותי בסוף? תודה. התברר גודל הצרכים, היה לא יאומן. האנשים האלה באו מתרבויות שונות, מהרגלים שונים, בעלי ידע שונה באשר למזון, כמעט הייתי אומר בצחוק למצב של כאשר מרי אנטואנט נאמר לה שאין לחם, אז היא אמרה שיוכלו עוגות. באמת, רבים וטובים, יושבת כאן אשתי היקרה והחסודה, היא רופאה, והכרתי אותה שמה, הם באמת לא ידעו מה זה נקרא מזון מזין ומה זה לילדים וכדומה וכדומה. אז התנדבנו כולנו לעשות, אבל המלאכה הייתה מעל כל אפשרות של סטודנטים, ואפילו שהם טובים ונחמדים מפייניקים,
לעשות את הדבר. ואנחנו אמרנו, רגע, רגע, מי זה אומר שצריכים להיות מפייניקים או סטודנטים מפייניקים לעשות את העבודה הזאת? למה לא נוציא קול קורא בכתב העת של הסטודנטים, אנחנו ואליקים העצני, ונאמר כל מי שנכון לעשות עבודה חשובה, עבודת קודש, לעזור בקליטת עלייה, יקרה. הקריאה יצאה ובצורה מפליאה. מירב הסטודנטים ומיטבם, מכל גיל ומכל אידיאולוגיה ומכל מפלגה, באו ועזרו לנו א' לחפור את החפירות בכדי שירדו המים, ב' ללמד עברית, ג' להדריך אותם בהרגלי תזונה נכונים, וד' להיות להם לפה בפני הביורוקרטיה שגדלה פתאום בצורה שלא תאומן. ומי הם שידעו את ביורוקרטיה ולפעול בתוך משרדי ממשלה בשפה שלא הכירו, והילדים עוד לא היו אפילו מספיק מבוגרים בכדי לייצג אותם בפני אותם המוסדות. אבל הצרכים היו עצומים. ואז אמרנו לעצמנו, ומי זה אומר שרק סטודנטים יעשו את הדבר הזה? למה לא יקרא העם, מי שהיה? אנחנו מדברים על ירושלים בשלב זה. ועשינו את הדבר וקראנו ואמרנו, כל אשר מוכן לתת את זמנו נקרא לדגל, והייתה היענות יוצאת מן הכלל. כאשר ניסינו פעם אחת לחשוב איך לקרוא לדבר הזה, זה היה תנועה א-פוליטית כפי שאתם רואים. זה התחיל אמנם במפייניקים השרופים האלה, אבל זה היה לגמרי א-פוליטי. ואז נזכרנו שהשם של ההגנה ביופמיזם בקיצור היה השורה. לא היום עם ההגנה, תזכרו, היו עוד הבריטים אז, אז זה היה השורה. והייתה שורה אלמותית מהשיר של האצ"ל, חיילים אלמותים, סליחה, חיילים אלמונים, וזה נקרא, משורה ישחרר רק המוות. לקחנו את שתי ההנחיות האלה שורה, והיות והיינו מתנדבים, קראנו לזה שורת המתנדבים, פשוט. מאוד. כעבור זמן, היות והצלחים היו לא רק בירושלים ולא רק במעברת תלפיות, הרחבנו את הפעילות הזאת. הקהל היה בהתנדבות. גם שני המייסדים, אליקים העצני וחנן רפופורט, הזניחו את לימודיהם. אני מבקש סליחה מפרופסור קווה. זה לא נכון שסטודנט יעשה ככה, אבל ככה עלה בדעתנו. וארגנו תאים רחבים של שורת המתנדבים הזאת, א-פוליטית, בכל רחבי הארץ ובכל מקום שהיו במעברות של עולים, שבהם היה גם צורך לעשות את הדברים. ההד החיובי הרב של הפעולה הזאת היה לא יאומן. הייתה אז, אם היום אתם מדברים על פוליטיזציה, קמה המדינה, זה היה שטייטל, שהתרגלו שיש גבה, ויש שמש, ויש בעל הדעה ומעל הדעה, בעל המאה ובעל הדעה, והם יקבעו מי יהיה הרב כשהוא ייתן את ההרצאה או את הדרושה לאותה שבת, והוא ניסה כמובן להיות מאוד מאוד נחמד ומבדר, שאחרת אנחנו לא צריכים לגדול בתורה, אנחנו צריכים רב שישרש אותה, שישמש אותנו ככה בתפקידים השונים שאנחנו מכירים. אז הייתה הפוליטיקה בכל דבר ודבר. ואז כל המנהיגים בארץ, כמעט ללא יוצא מן הכלל, כל חברי הכנסת בארץ, כמעט ללא יוצא מן הכלל, הפרופסורים, קובעי דעת הקהל, העיתונאים וכדומה וכדומה, אנחנו הועלנו על נץ. אנחנו היינו החלוצים הבאים הנוספים. אתם זוכרים את התחלת התקופה של המתנחלים? כיצד כולם ראו, הנה, הדור הבא של המתנדבים למען הציבור וכדומה. והנה יום אחד מגיע אנחנו אגב ישבנו בתוך הסתדרות הסטודנטים, בניין ערבי ישן במרכז ירושלים, רחוב שמי, והיה שם הסתדרות הסטודנטים, והיות וכך וכך וכך, לא משנה את הפרטים. אז יום אחד מגיע אלינו מישהו ואומר, טוב, אתם עושים עבודה נפלאה, באמת, חשובה ביותר, ואין מי שידמה לכם ועוד. אבל אחד הדברים החשובים שישנו בארץ זה שחיתות, אמרנו, שחיתות?
סתם, היינו סטודנטים מאוד נחמדים, אמנם כולנו כבר בוגרי מחתרת, כולנו כבר מפקדים בצה"ל לפני מלחמת השחרור ובמלחמת השחרור וכדומה וכדומה. שחיתות? הרקם. הוא אומר, אתם לא, לא תאמינו, לא תאמינו. מה אתם? לא, אני לא יכול לספר לכם על זה. ספר, אתה לא רוצה? בסדר, אל תספר. ואז כמובן, כשאמרנו לו לא לספר, אז הוא סיפר. אתם יודעים מה קרה? מנהל מעץ בירושלים, כמובן מפאי נכתוב וכדומה, מעץ, מחלקת עבודות ציבוריות, הוא גר במה שאז נקרא בית מזמיל, היום קריית היובל. זה היה כפר ערבי, והתחילו לבנות בו המקום היחיד והראשון שממשלת ישראל אישרה אחרי התקופה הבריטית לבנות בניינים בירושלים בבטון, מפני שצריך היה מהר מהר לקלוט עלייה. אז מהכביש, או so called כביש שהיה שם בבית מזמיל, לדירה בבניין בין 3 או 4 קומות שהיה שם, היה מרחק של 2 מטר. חורב, אז יש בוץ בין הכביש לבין הדירה. אתה נכנס עם בוץ, לא יפה. How come? תארו לכם מה האיש הזה עשה. הוא קנה מלט, שק מלט מכספו. קשה היה להגיע אז למלט, מפני שהכל הלך לבניין דירות וכדומה וכדומה. הוא קנה מלט מכספו, ולקח 2 פועלים של מעץ, והם סללו לו את הכביש של 2 מטר, את השביל של 2 מטר מהכביש לדירתו. לא ייתכן. אתם אומרים דבר, מנהל גוף ציבורי, מעץ, נזו יסגזי. אז אמרנו, לך למשטרה ותמסור. הרי לא ייתכן דבר כזה. להשתמש בפועלים של גוף ציבורי, לעשות לו משהו פרטי, אני לא יכול לספר, תלך למשטרה ותדבר. אני לא יכול. למה אתה לא יכול? המשטרה זה מפאי. הזה בחור הזה הוא מפאיניק, הרי אותי ידפיקו במקום אותו. אז שוכנענו לעזור לו, והיינו לו לפה, ואני הלכתי למטה המשטרה, וסיפרתי את המעשה הנוראי הזה. לא יאומן. ואז התחילו לחקור בינתיים, כשהתברר שכבר יודעים, אז הייתה שיטה נפלאה. היום אני חושב שהיא קצת פחותה, אבל זו הייתה מצוינת בשביל אנשי שלומנו, אנש, אתם יודעים. לא רק פתקאות זה מאנש, אלא היה גם בית דין מפלגתי. אז בית הדין המפלגתי של מפאי, העמיד בתוכו, בשורותיו, זה הכל סודי, כמובן, את מנהל מעץ בירושלים, לדין פנימי, והתוצאה הייתה, הרי אנחנו צריכים לשמור על האנשים שלנו, בעטו בו למעלה, הוא לא היה יותר מנהל מעט בירושלים, הוא היה בתפקיד יותר חשוב. וכך מדי דברים, כל פעם אנשים באו וסיפרו לנו, וככל שאנשים ראו שאנחנו איננו נותנים מסו פנים, לא נותנים שום מסו פנים, היות ואנחנו עושים, לא משנה אם זה מפייניק או לא מפייניק, וכולם ידעו שאנחנו אליקים ואנוכים הפייניקים, אבל אז יותר ויותר ויותר הגיעו אנשים שסיפרו, ויותר ויותר התברר לנו שאף כולם מפחדים, ויותר ויותר התברר שאנחנו צריכים להיות הצינור, לעזור, לנקות את החברה הישראלית. לא עלה אתכם בדברים, רבים רבים הדברים. יום אחד מגיע מישהו ואומר, אתם נהדרים, אתם מצוינים. אבל נגד גדולים וחשובים, לא תעשו שום דבר. אנחנו שחושבים שכן, לא, הוא לא, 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 לא. אז שוב פעם, התכסיס הזה עוזר מאוד, כאשר אתה מוכיח שאינך מעוניין, ואז הם באים ואומרים, אז אני אספר לך בכל זאת. והסיפור היה שסגן שר הסעד, ויסלחו לי החברים, אנחנו כאן באוניברסיטה דתית, אבל אני אביא גם דוגמאות שאינן, קודם הבאתי מפייניק, עכשיו אני אביא איש הפועל המזרחי, המזרחי, סגן שר הסעד, הרב דוקטור רוזנברג, הוסכם אז, כמו עם פרופסור או דוקטור זרח ורהפטיק, לעזור לחברה הישראלית, אז אם יש כשרות, ואם הביאו בשר כשר, צריך להיות כשר למהדרין. אז הפועל המזרחי, המזרחי קיבל רשות מאשכול שהיה שר האוצר, שהפועל המזרחי, המזרחי, לפי כמות הגרמים שמותר אז היה לכל איש ולמשפחה לשבוע, לייבא קופסאות בשר כשר, הכשר מיוחד וכדומה,
ואז ידעו כמה חברי המפלגה, ואז ישלו כך וכך קופסאות שמחזיקות כך וכך גרמים וכדומה וכדומה. מה יכול להיות יותר טוב? רב תרבותיות. אלא שכנראה למה שאני אעשה רק למען טובת בני עמי או טובת חברי מפלגתי, אני אעשה גם כן לטובת המפלגה וקצת לכיסי. הוא היה הממונה על הדבר הזה, סגן שר הסעד. והנה הגיעה הידיעה מאותו אדם שאומר, מבריחים בתוך קופסאות הבשר הכשר שעונים, שעוני יד. ומוכרים חלק, זה היות וזה מבריחים שעוני יד, זה ללא מכס, המכס היה אז גבוה. לקחו מכל דבר שזז או לא זז, מכס בכדי לחסות את ההוצאות של החברה הישראלית, בקליטת עלייה גבוהה כל כך. אז מוכרים חלק מהשעונים האלה, לא, מוכרים את כולם. מוכרים אותם במס פחות, מפני שגם לא משלמים את המס על זה. סליחה. חלק הולך לכיס של המפלגה, וחלק אחר הולך לכיס פרטי. אמרנו לו, אדוני היקר, אתה מפטפט פטפוטים, זה בלתי אפשרי, זה לא בא בחשבון. סגן שר, חבר מרכזי של מפלגה, לא ייתכן הדבר. אז הוא אמר, אתם לא מאמינים לי, אני אוכיח לכם על ידי מישהו שתאמינו בו. ואז נקבעה פגישה עם אדם יקר מאוד, ששמו היה דוקטור נורוק, חבר הכנסת מטעם המזרחי, הפועל המזרחי. היה מועמד אז מטעם כל המפלגות שאינן מפלגות הקואליציה, להיות נשיא המדינה. וכולם... אני מבקש לכבכם. ואז הוא סידר לנו פגישה עם הרב דוקטור נורוק. זה היה כמו סיפורי האדם השלישי. מצד ימין, מאחרי עץ השלישי, אחרי הצריף הרביעי בשעה 22:00, תפגשו בו. והלכתי לשם. והוא סיפר לי, כשדוקטור נורוק אומר, ואיש חשוב כמוה, אמרתי, קשה שלא להאמין. היות והיינו פרסונה גרטה, כפי שאמרתי לכם, אצל כל המנהיגות ואצל כל חברי הכנסת וכדומה, ואז היה כבר בן גוריון בשדה בוקר, ומשה שרת היה ראש הממשלה. למחרת בבוקר, אליקים העצני ואנוכי, היינו במשרדו של משה שרת. סיפרנו לו. הוא כמובן לא האמין. אבל כשאמרנו לו זה, הוא סיפר, האיש הזה, היקר סיפר, הוא צלצל לחיים כהן, שהיה אז היועץ המשפטי, אמר, חיים, אני מבקש שתראה מיד את חנן ואת אליקים, יש להם מה לומר לך. הלכנו אליו, הוא גם כן לא האמין. אחרי שהוא לא האמין, סידרנו לו פגישה לחיים כהן, באותה שיטה אחרי הצריף השלישי, אחרי העץ הימני, מצד שמאל בשעה 22:00. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. הבעיה היא שאני כבר משתעל שבועיים, אז אני מקווה זה יעזור. תודה מאוד. אז בניגוד לעמדה, כפי שאתם יודעים, יש ויכוח גדול, אחד מראשי האוניברסיטה, יעקב נאמן, שמדבר היום על חלוקת התפקידים. היועץ המשפטי לממשלה, שאיננו התובע הכללי, כשהוא שמע את הדברים האלה, החליט שהוא יעמוד בראש התביעה עצמה. הוא עמד בראש התביעה, השלב הראשון לאנשים במצב כזה, צריך להסיר חסינות של חבר כנסת. ואז חברי המזרחי, הפועל המזרחי, נהגו, כמו שכולם נהגו. הם אמרו, נכון שזה דבר נורא ונכון שצריך להסיר את חסינותו, באו נגיד למפה, ואמרו, אתם תחליטו על הסלת חסינות, ואנחנו רק נדבר על א' וב' וג', שעשו ה' וו' וז'. יופי. ואחר כך הם באו לחברי חילות, אחר כך הם באו לחברי מפאי, ולכל המפלגות, ולכל כל אחד היה להם גם שמות וגם דברים יפים שנעשו על ידם. והנה התברר לנו, היות ואנחנו באמת הוקרנו על ידי כולם, שהולכת להיות הצבעה שלא תסיר את חסינותו של האיש. ההבדל בין אז להיום היה, כפי שאמרתי לרב שבתאי רפפורט, שאז עוד התביישו.
אנחנו בהיעדר פרוטות, או בפרוטות האחרונות שהיו בידינו, היינו כולנו רק מתנדבים. אגב, חשוב מאוד להדגיש, לא היה יכול להיות חבר בשורת המתנדבים, ולא התחייבות של התנדבות מינימלית של אחת לשבוע, לעשות פעולה מתנדבת בין העולים, אנחנו היינו עבודה, פעולה שקולטת עלייה. ובכן, אני עסקתי, כן, אז לקחנו בפרוטות האחרונות שהיו לנו, ופרסמנו מודעות גדולות ברחבי הארץ, באותיות גדולות של קידוש לבנה, ואמרנו, נבלה הולכת לעשות בישראל. חברי הכנסת יצביעו בשביל חבר המועדון, ולא יורידו את חסינותו. ואז, לשמחתי, אז, עוד התביישו. היום, מה אכפת לו שמישהו יכתוב? והתביישו והחליטו להוריד חסינותו. הוא עמד למשפט, בין לבין, לקח זמן קצת. חיים כהן היה התובע, הזמין את העד הראשי שמפיו הוא שמע את הדברים, דוקטור נורוק. ודוקטור נורוק עמד על שולחן, על דוכן העדים במשך שלושה ימים, לא שלושה לילות, שלושה ימים, ומלבד שמו וכתובתו הנכונים, שהוא אמר כן, כן, את כל היתר הוא אמר, אינני זוכר, אינני יודע, אינני יודע, שלושה ימים. ואז הרב דוקטור רוזנברג יצא, פסק הדין אמר, זכאי מחוסר הוכחות. ואחר כך השופט לא יכולה להתאפק, ואמר, מפתיעה ותמוהה מאוד אי היכולת של דוקטור נורוק לזכור כל דבר מלבד את שמו וכתובתו וכדומה. אבל בכדי לתת קונטרה שלא תחשבו שאני בא לכיוון אחד, שאני יכול למלא כאן בערך שבועיים לספר לכם סיפורים מעניינים, אבל אני לא אעשה זה מפני שאני צריך יהיה לא לקיים את הבטחתי. אתם זוכרים שהיו כספי השילומים. זה היה נקרא כספי ארסו, זה ראשי התיבות. אני בהחלט. זה היה הסכם השילומים, הגרמנים כמובן היו פיקחים ולא נתנו כסף, אלא נתנו בשווה ערך כסף. ושהם גם כן הירי היו, התעשייה שלהם הייתה הרוסה אחרי מלחמת העולם השנייה, אז הם אמרו, בבקשה, אתה רוצה לקנות אונייה? אתה תעשה את זה במספנות של קיל שלנו, ואנחנו נשלם למספנות שלנו את הכסף שמוצג לכם. וכך היה בכל דבר. לא נתנו מזומנים או כסף ישר לממשלת ישראל. ובכן, הייתה מנהלת, מנהלת כספי השילומים, דוקטור שינר עמד בראש המנהלת הזאת, וכל מי שצריך היה או זקוק לכסף, לנושאים ציבוריים, בא אל המנהלת הזאת, פנה. ארגון בתי המלון בישראל, קמה המדינה, ציפו להרבה תיירות מכניסה כסף, ואז ארגון בתי המלון בא אל מנהלת השילומים ואמר כך, מלחמת העולם השנייה הייתה, אחרי כן מלחמת השחרור, מה שהיה, אם לא הצבא הבריטי ישן בבתי המלון שלנו, אין שום דבר, זה הכל מלפני מלחמת העולם השנייה. אין לנו סדינים, אין לנו סכום, אין לנו מגבות, אין לנו מפות שולחן, אין לנו שום דבר. אז אנחנו מבקשים שתאשרו לנו שאנחנו נקנה ציוד חדש, בכדי שהתיירות תוכל להתקבל בצורה נאותה למדינה מודרנית. מנהלת השילומים דנה, ונגיד, אני סתם עכשיו אומר, נגיד שהוחלט להקצות להם 100 מיליון מרק, בשביל שיקנו כגוף מרכזי עבור כל בתי המלון ועוד. מלונאים יודעים איך לקבל אורחים, או איך לתת להם ארוחה טובה או לא טובה, אבל הם לא אנשי מסחר. אז סירפו אליהם אחד ששמו היה שייקי ירקוני, סוחר גדול, סיטונאי, בעלה של יפה ירקוני, הידועה לטובה, והוא היה הסוחר, אז הם היו, צירפו אותו בכדי שיעשה את העניינים. נסו, היה להם בידיים, עכשיו אני אומר, 100 מיליון מרק לקנות בכל מה שצריך. באו, נגיד, לתעשיין גדול,
שיצר סדינים, ואמרו, אנחנו צריכים 10,000 סדינים בגדלים אלה ואלה, כך וכך, כמה זה יעלה לנו, האיש עשה חשבון, התעשיין, כמה זה עולה, ופלוס הרווח שלו, ואמר, 500,000 מרק. אז הם אמרו, בסדר, תרשום 750,000 מרק. אז הוא אמר, רגע, רגע, 500,000 מרק, אני אמרתי, הוא חשב שהם לא שמעו טוב. לא, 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 זה בסדר, שמענו, אתה תחשוב 750,000, רבע מהרבע הזה, 50% לך, 50% לה.